שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, בשרו מיום ליום ישועתו, ספרו בגויים כבודו, בכל העמים נפלאותם, כי גדול אדוני ומעולל מאוד. נורא הוא על כל אלוהים, כי כל אלוהי העמים אלילים, ואדוני שמיים עשה, עוד ועדן לפניו עוז ותפארת במקדשו. אבו לאדוני משפחות עמים, אבו לאדוני כבוד ועוז, אבו לאדוני כבוד שמו. שאו מנחה ובואו לחצרותיו, השתחוו לאדוני בהדרת קודש, חילו מפניו כל הארץ, דיברו בגויים, אדוני מלך, אהבתי כל תבל בלטימות, ידין עמים במשרים. ישמחו על שמיים את עגל הארץ, ירעם הים ומלואו, יעלוז שדי וכל אשר בו, אז ירננו כל עצי יער, לפני אדוני, כי בא לשפוט הארץ, לשפוט תבל בצדק ועמים באמונתו. מזמור שירו לאדוני שיר חדש, כי נפלאות עשיו, הושיע לו ימינו וזרוע קודשו, הודיע אדוני ישועתו, לעיני הגויים גילה צדקתו, זכה חסדו באמונתו לבית ישראל, ראו כל אפסי הארץ את ישועת אלוהינו, הריעו לאדוני כל הארץ, פצחו ורננו וזמרו, זמרו לאדוני בכינור, בכינור וכל זמרה, בחצוצרות וכל שופר, הריעו לפני המלך אדוני, ירעם הים ומלואו, תבל ויושב אהבה, נערות ימחה וחם, יחד הרים ירננו, לפני אדוני כיוון, לשפוט הארץ, לשפוט תבל בין צדק ועמים במשרים. מזמור לתודה, הריעו לאדוני כל הארץ, עבדו את אדוני בשמחה, באו לפניו ברננה, דעו כי אדוני הוא אלוהים, הוא עשנו ולא אנחנו, עמו בצד מרעיתו, בואו שעם בתודה, חצרותיו בתהילה, הודו לו ברכו שמו, כי טוב אדוני לעולם חסדו, ועד דור ודור אמונתו.